שלום לכולם, ברוכים הבאים לשרת של PvP ישראל של אורי קניג. אני פה, כמו שאתם רואים, בתאריך, רגע, אני אגיד לכם. 30 בדצמבר, זה אומר שמחר שנה חדשה, והם עושים פה די חגיגה, סוג של. קודם עשו פה זיקוקים והכל, אוי, FPS טוב, אוקיי. עשו פה זיקוקים. כן, ורק רציתי להגיד, אני אעלה את זה מחר בערך, או היום בלילה, שזה כבר היום, עכשיו 20:00 בערב. וכן, אני בדרגה סאבג'קטין, נראה לי, איך אומרים? הירו? לא ממש יודע איזה דרגה זאת. לא ממש הצליח להילחם. רק אם הייתי כן שכח. אז כן, אני רק רציתי לאחל לכולם שנה טובה. כן. ואני מקווה שיהיה לכם מאוד כיף השנה, שתצליחו במה שאתם עושים. כן. כן, אבל איתה רגע. ממש טוב לפי מה שהבנתי. תקפו אותי גם מהצד. אוקיי. הוא תוקף אותי. מרזי. בלב בדאבלטים. אוי שיט, עכשיו שניהם עליי. טוב, אז רק רציתי לאחל לכולם שנה טובה, מוצלחת, שתצליחו בכל מה שאתם רוצים. ואני מקווה לא לעלות עוד סרטונים השנה, נראה כמה אני אצליח לעלות. ותודה שצפיתם, אני אשים את הלינק. הוא בקבוצה שאני לא יכול להרביץ לו. אז אני אשים את הלינק ל... לא, אני לא יכול... לא, אני לא אשים את ה-IP כי השרת נסגר מחר. אז להגיד, אני אשים את ה-IP של השרת למטה, אבל... כן. אני לא אשים, כי השרת נסגר מחר. בראשון לראשון נסגר, כי זה כנראה הזמן שאני אראה את הסרטון. אבל אני אתן קרדיט לאורי. כנראה. אשים את הערוץ שלו. וואי, אני שונא קמפרים כאלה. הוא רואה שאני לא מנסה, אז אנחנו כן משחררים. כמעט. טוב, אני פשוט נמשיך להתעלם ממנו. אז נראה לי אני אעשה פה כמה... אצלם קצת קטעים, קרבות, וכן. אני אחזור. ואחרי זה אני אמשיך לצלם. טוב, ביי.